ירושלים, הר חומה, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בבית, בשיעור הזה, בכל הברכות שבתורה כולה, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן, אמן ואמן. אני ככה רוצה ככה ברשות הרב יואל וברשות האבא של הנרצח, שהשם ינקום דמו, שכל השיעור הזה לעילוי נשמת הבן, האהוב פה על כולנו, השיעור כולו לעילוי נשמת... יואב בן חמיסה, בן, חמיסה, תמר, בן חמיסה תמר, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו, וודאי לי שיושב ליד כיסא הכבוד, שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, גן עדן עליון, <אח> ותהיה נשמתו מגנה ומצלה עלינו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה ללמוד אתכם ביחד קצת מליקוטי מוהרן, אבל לקחת קצת את ה, ממה שליקוטי מוהרן מביא בסוף, בתחילה, התחילה שלי כותב מורן, זה ספר המידות שכתב רבי נחמן וקצת על מעלה שאנחנו חסרים בה במיוחד בסיטואציה הזו יש לי מהדורה אחרת של ספר המידות אבל אני אסתדר מהמהדורה הזו קצת קצת לגעת בנקודה שאנחנו חסרים בה ואני אומר קצת חסרים בה? לצערי חסרים בה מאוד אני מדבר בשם הרבה אנשים שאני מכיר אני מדבר בשם, אולי לא בשם הרב חס ושלום אבל ברשות הרב, ובשם המשפחה האבלה, שקברה ילד מרצח, שהשם ינקום דמו, רצח מתועב, שפשוט, אמרתי את זה בשיעור בביתר עילית לא מזמן, יהודי, זה, אין דומה לו, אפילו בשנאה כלפיו, אין דומה ליהודי. יהודי הוא שונה בהכל. אפילו בשנאה כלפי העם היהודי אנחנו שונים בשנאה שיש לאנשים אחרים כלפי אחרים. השנאה כלפי אחרים עוד יש בה חמלה, כלפי יהודי אין חמלה. אתה תראה אנשים מרחמים על אנשים, אבל על יהודים קשה לרחם. לכן מי שקרא קצת, למד קצת את המדרש, במדרש בראשית, אומר שהצער הכי גדול של העם היהודי, הצרה הכי גדולה של, המי... של העם היהודי, זה כבר ניחא שהגויים לא מרחמים עלינו. אבל שבסוף הדורות יגיע מצב שאנחנו לא נרחם פה אחד על השני. שזה הצער הכי גדול לשמיים. זה שהגויים לא מרחמים עלינו, אנחנו יודעים שזה ככה. במציאות, בתורה, בספרים, בהיסטוריה, בהווה, לצערי גם בעתיד. מיכה, אומרת הגמרא, זרים שונאים לך, מה לך? כאילו הם שונאים אותך, אז מה אתה מצפה? מה אתה מצפה, שגוי יאהב אותך? הוא לא יכול לאהוב אותך. אבל מה אחד הסימנים של הדור האחרון? שאנחנו כל כך שונאים וכל כך אוהבים ורוצחים אחד את השני פה בתוכנו, בינינו לבין עצמנו. היו עיירות שלמות של יהודים בגולה, ויהודים שחיו, בבק... התכווצו בכל מיני מדינות, בצרפת ובמרוק ואיפה שאתם לא רוצים. וכן, תמיד התנכלו לנו הגויים, וגם אנחנו בינינו למצב, הסתכסכנו, לא הסתדרנו, שנאנו. אבל להגיע למצב... שאחד רוצח את השני, זה משהו שלא היה קיים. זה משהו שבגלות, בגולה, שמרנו עליו, שמרנו על זה, זה. זה שלי, זה עם שלי, זה אח שלי. אחרי הכל, אני עד היום רואה את זה במקומות, אני עד היום יש לי חבר'ה שאני דורש להם אצל הצרפתים ברעננה, וחבר'ה מרוסיה שעברו לירושלים, ממוסקבה, הם תמיד אומרים, את הנאשי, זה שלנו. אם לא נעזור לשלנו, מי יעזור לנו? לצערי במדינה שלנו אנחנו כבר רואים שאנחנו פה אחד את השני רוצחים. אחד את השני דוקרים ושמים מטענים וגוזלים ומרמים ועוקצים ושוחטים. זה הבושה שאליה הגענו. ולצערי אני לא מקטרג. אני בסך הכל אומר את הבושה שזה אחד מסימני ביאתו של משיח צדקנו לגאול אותנו במהרה בימינו אמן. <אד> <אד> והנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים, ולב, ולב, ולב בנים על אבותם. אני בא להשיב לעשות שלום בין בני אדם, בין אב לבן, בין איש לאישה, בין חבר לחבר, בין שותף לשותף, בין, בין חברה לחברה. כל המטרה של ביאת משיח זה להשכין שלום עלינו, כי סוף הדורות אומרת הגמרא כמו סוף התפילה. סוף הדורות כמו סוף התפילה. מה יש בסוף הדורות? מה יש בסוף התפילה? טוב, בסוף הדורות יש הרבה סימנים, אבל מה יש בסוף התפילה? עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל נאמר אמן. ככה יש סוף תפילה. ואחרי זה אתה משוחרר, אתה היית כבול, היית עומד, לא זז. מתי השר אומר עכשיו אתה משוחרר? עכשיו אתה אחורה, קדימה, לצד, שתחרר. מתי אתה משוחרר? אחרי עושה שלום במרומיו. סוף הדורות כמו סוף התפילה, וסוף התפילה כמו סוף הדורות. הקדוש ברוך הוא מחכה לשלום שלנו. הקדוש ברוך הוא מחכה שנוריד את הראש ונוותר ונסלח אחד לשני. קשה. אבל אם לא אחד על השני פה, הרי הגויים לא, לא חסים עלינו. הם לא מוותרים לנו. הם על כלום שוחטים אותנו, כי אנחנו יהודים. ואם יהודים רוצחים יהודים, במה יהודים אנחנו? אז היום השיעור שלי זה לא על שלום. אבל כחלק מאהבה היא פה, של המקום שאליו הגעתי ופה אני דורש, לעילוי נשמת הבן. יואב, שוודאי לי שאנחנו, אני אומר את זה כן בגדר עוד פעם, אני לוקח מהספרים בלבד, לומד מהם, שקשה להגיד לעילוי נשמת אדם שנרצח בכזו סיטואציה, כי הרי ודאי שהוא לא צריך אותנו, הרי הוא בגדר חסיד, אומר רבי אהרון רטה בשומר אמונים, מביאים מדרש תלפיות, ובמדרש תנחום המובא שאותו אחד שנרצח, בצורה שהוא נרצח, הוא חסיד, הוא צדיק יסוד עולם, הוא נקי מעבירות, הוא נקי מעוונות, חס שלום אם היה לו. נקי, זך. אז לבוא להרים את האחים מורם, קצת קשה, אבל אנחנו לכבודו אומרים לילוי נשמתו. אבל ודאי שכולנו פה צריכים שזכות נשמתו תגן עלינו, זה ודאי לי. היום בשיעור כבר אמרתי, כבר כך, בפתיחה, בהקדמה, זה שיעור שאנחנו צריכים אותו כולנו. זה שיעור שכולנו, אני, אני מדבר בשם רבים, בסדר? שאני מכיר. כול, רבים חסרים בו. יש פה אנשים שאני מכיר אותם, שזכיתי לדבר איתם בלילה, שהם היו רגע על סף לשים חבל, ויושבים פה מולי בשיעור הזה. אנשים שכבר איבדו דעת, איבדו כבר, איבדו את, איבדו את התקווה. ו... אני חושב שהשיעור הזה הוא הכי מתאים לסיטואציה שבו אנחנו נמצאים כאן, יושבים כאן ביחד. על מה אני מדבר? ליקוטי מוהר"ן, ספר המידות, רבי נחמן מביא בשער השמחה. רבי נחמן מביא, כשאדם עושה מצווה בשמחה זה סימן שליבו שלם לאלוקיו. איך אתה יודע שזה אדם שמח? איך אתה יודע שהמהות של האדם הזה זה שמחה? איך אתה יודע? אתה עכשיו רואה אדם יוצא לשיעור תורה. יוצא מבוס, יוצא כי יאללה, אני אני הבטחתי שאני אקבע איתי, אז אני אקבע איתי, נו. אני הבטחתי לרב יואל, אמרתי הרב יואל, אני כל שני, יש לי שיר, אני, אני בא, אני ואני בא, אני יושב במבואס, וזה, באת לקיים מצווה, מצוות תלמוד תורה, ללמוד תורה. באת לקיים את המצווה שלשם כך אחי נולדת, ואתה בא מבואס, למה? אומר רבי נחמן, כשאדם עושה מצווה בשמחה, זה סימן שליבו שולם ללוקיו. אני מכיר אנשים, תסלחו לי על מה שאני אומר, אבל אני מכיר אישה רחוקה מהתורה, אין לה מושג מה זה כיסוי ראש מלבד יום כיפור. אין לה מושג מה זה חציות מלבד גם יום כיפור. אין לה מושג, אין לה מושג בכלום. זאת יצאת כיפור, שתהיה בריאה. אוכלת אצל שוארמה ענן ועדנן. בן פורת יוסף, בכיפור היא ביקשה סליחה על מאכלות אסורים ועל מה שאכלנו ועל מה ששתינו. ואיך שיוצא יום הכיפורים, מוצאי הכיפורים מפה בפינה, במעלות ירושלים פה, בשוערמה ענן ועדנן, השתבח שמול עד, אוכלת לשובע, והיא יכולה להיות שלמה עם הקדוש ברוך הוא יותר מאדם שיושב פה עם כיפה. זה לא אני אומר, רבי נחמן. איך אתה יודע ומזהם מי שלם מה השם ברח? שכשאדם עושה מצווה בשמחה, לא כתוב צדיק עושה. לא כתוב שצדיק מקיים, מה כתוב? כשאדם. מה עושה? מצווה. בשמחה, הוא עושה עכשיו ציווי אלוקי. בציווי האלוקי שהוא עושה, זה סימן שליבו שלם לאלוקיו. איך אני יודע שאתה שלם עם השם? רבי נחמן אומר, אם עשית מצווה שכתובה בתורה ואתה שמח בה, עכשיו אני יודע שליבך שלם עם השם. אותך קל להחזיר בתשובה. אותך קל לשכנע שהקדוש ברוך הוא יש לו שכר ועונש. למה? יש לך אצל בלב, יש לך מאה אחוז השם יתברך, כך אני יודע. שאתה עושה חסד, אתה לא אומר חבל עשיתי. שאתה עושה צדקה, אתה לא אומר, יאללה, הייתי חם באותו רגע, נתתי, אחר כך אתה מצטער עליה. שאתה עכשיו הולך להרים שקים למישהו ונשבר לך הגב, אתה לא אומר, יאללה, נו, מה, זה שווה? עזרתי לו, אבל אני צריך עכשיו מסז'יסט? לא מספיק שעזרתי לו, חסכתי לו 200, הנזק שלי הוא 300, ולך תדע מה הנזק לעתיד. אז אתה לא שלם. אז עשית מצווה ואתה לא שלם. אומר רבי נחמן, אם אתה עושה מצווה ואתה לא שלם, אתה לא שלם עם השם. אתה עושה כי היית חייב, אתה עושה כי ביקשו ממך, אתה עושה כי, לא יודע, אמרו לך שיש בזה איזה שכר, אתה לא שלם עם השם. אתה והשם ברוגז. אתם צריכים לדעת עיקרון ויסוד גדול. כל מטרת קיום האדם בעולם זה לעשות הכל מתוך שמחה. אם אתה עושה משהו בלא שמחה, אתה לא שלם בעבודת השם. אני מכיר בן אדם, לא אגיד את שמו, פה ירושלמי. ישבתי אצלו בשיבה של אבא שלו. הבן אדם לא הסכים לבכות, מלבד להתגעגע לאבא, לא הסכים לבכות על מה שקרה. אמרתי לו, רבי פלוני, עד כדי כך? עכשיו אדם פשוט, אבישי, לא רב, לא אדמו"ר, לא חסיד, לא, לא חוזה ולא כלום, אדם. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, אתה אומר, ספק אם הוא יודע לקרוא דף גמרא. ספק אם הוא אי פעם למד תוספות על הגמרא. אני לא יודע, אולי גג שבגג, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, ספק אם למד תורה עם רש"י. והאדם הזה יושב שבעה ואומר לך, אבא שלי נפטר בגיל צעיר, בן 47. נכון, אני בן 26. אדם פשוט, אבל אני מקבל את זה מתוך אהבה. אני יושב שבעה, אני קורא קדיש. אני שומע את השיעור תורה פה, אני שמח. אני אומר לו, איך? הוא אומר לי, מה, השם עושה משהו רע? השם יודע לעשות רע? אם אני עכשיו לא אשמח, אבא שלי יעצור, הוא אומר לי. פה בירושלים. אני הייתי המום, ילד בן 26-7, ילד, אברך צדיק. פשוט, פשוט. אני הסתכלתי עליו התפעלתי. רבי חנאי בן קשר אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא קם. יתגדל ויתקדש, אמר רבה. מראות תומכיך, אני אומר, בואי נא, או שהוא מפגר, או שאני מפגר. מישהו פה מפגר. הבנתי שזה הייתי אני. זה היה לפני שלוש, ארבע שנים. הרי רבי נחמן מביא, בליקוטי מוהר"ן, מביא רבי נחמן פלא עצום, שתדעו את זה. אני, אין לי פה את הליקוטי מוהר"ן הזה, אבל אני, אני אשתדל לקרוא לכם אותו ככה. ב, אומר רבי נחמן, ויש אנשים שזכו לחיי העולם הבא עוד בעולם הזה. ככה מביא רבי נחמן. אומר, יש אנשים שלא צריכים למות גיהנום גן עדן, לא צריכים נער דינור לפני, לא צריכים את כל המהלך, ואז תחיית המתים, ואז אלף שנים, לא צריך. יש להם נצח פה. אומר רבי נחמן, יש בודדים, אבל יש, שהשכילו והבינו והגיעו לסיטואציה שהעולם הבא, הנצח, העולם הבא פה. מה ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא? מביא רבי נחמן שם, אומר אין הבדל, אבל הבדל אחד קטן יש. ההבדל בעולם הזה ובעולם הבא, שבעולם הזה, על הדין, על הדין אתה מברך, ברוך דיין האמת. ועל ה, הטובה אתה מברך, הטוב והמיטיב. אומר זה בעולם הזה. עכשיו אדם נפטר, אתה מברך, ברוך דיין האמת. קרא מהשורה, אתה אומר, כל דאביד רחמנה לתו עביד. מה שעכשיו קרה, אתה אומר, נכון, נעשה פה דין, אבל הדין הזה מת השם. אבל היה פה דין? אתה מבין שהיה פה דין. זאת אומרת, העולם הזה, זה דיין האמת. וגם הטוב בעולם הבא אין דיין האמת. כל מה שלא קורה בעולם הבא, הכל קורה רק טוב. אין מחלות, אין צרות, אין נפטר, אין קורונה, אין אימא של הקורונה, אין דודה של הקורונה, אין שפעת. אין בעיות כלכליות, אין משכנתא חזרה, אין מס הכנסה. זאת אומרת, אדם לא יכול לראות דין. אז מה הוא מברך כל היום? הטוב והמטיב. עולם הבא נקרא כולו, עולם שכולו, טוב. הרי למדנו עכשיו, לא מזמן, למדנו את הגמרא בחולין. סוף הגמרא בחולין. מביא עין יעקב, שזה דרך אגב הדרוש, האחרון בהן יעקב, שמביא רבי יעקב חביב על גמרא מסכת חולין. ומה הגמרא מביאה שם? על אותו אחד שראה את אלישע בן אבויה, את סיבתו כופר בתורה. סוף הגמרא בחולין. תראו, המדרש שם יפה, יש שם פירושים מדהימים של הרקנתי, שדה חמד, עיני יעקב, רבי יעקב חביב, יש אממ, רי, מרשה, רש"י, תוספות, מי לא מביא על, הדר... על הדרוש המדהים הזה? הרי אלישע בן אבויה התלמיד, היה רבו של רבי מאיר בעל הנס. הרבה סיבות, כך אומר המדרש, סיבות רבות לכפירתו של אלישע מצינו. הסיבה שאבא מהתחלה רצה לשם גאווה, ראה שורדת. כולנו מכירים את הסיפור של אלישע. סיפרתי את זה כבר כמה פעמים, זה לא השיעור שלי. אלישע בן אבויה בסוף, אמא שלו האריכה עבודה זרה, הייתה מקום של עבודה זרה, עוד שעברת הנעימה, ואבא שלו רצה לגאווה, והוא ככה, והוא עלה למעלה, והוא לטא את הסוד, והוא לא קיבל, ולא הייתה לו אמונה שלמה, ורבי עקיבא היחיד שיצא שלם, וכולי וכולי וכולי. מה קרה עם אלישע בן אבויה? מה באמת קרה שאחד שהיה התלמ מה כבר ראית? אומרת הגמרא, כן, ראה לי משהו שלא היה מוכן לקבל אותו, תבינו, כל הכפירה של אלישע בן ראויה, לא היה לו אמונה. עם כל הגדולה של אלישע בן ראויה, היה חסר בו אמונה. היה חסר בו שמחה בעבודת השם. רבי נחמן רבי זה מפורש. כל החוסר של אלישע, תבינו, מכל הארבעה של לפרדס, כולם שלא מבינים, שלא למדו, אומרים שרבי עקיבא היה הכי גדול. שקר. תראו גמרא חגיגה, גם בבבלי, גם בירושלמי, שם י"ד, שם בהמשך. תראו את הגמ אין מחלוקת בגמרא, יש שוני קצת מפה ומפה, אבל שניהם מחברים את זה ועם זה. אמר שם, מביא את שניהם בול. אומר שאלישע בן אבויה לא היה הכי גדול. בן זומה, בן עזי, גדולי עולם, היו כבר דיינים בגיל 18. אלישע בן אבויה היה הגדול ביותר, גם מרבי עקיבא. אלישע בן אבויה היה ענק שבענקים, יותר מרבי עקיבא. רק רבי עקיבא היה לו מעלה שלא היה לאלישע בן אבויה. רבי עקיבא, הייתה לו את המעלה של האמונה האמיתית, השלמה, בעבודת השם. השם אמר, השם אמר, השם עשה, השם עשה. אני לא אשאל שאלות. תבינו, אם, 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 הייתם לא, אם אנחנו נלמד מי זה רבי עקיבא, רבי עקיבא מחלוקת אם היה גרוש או היה אלמן. ואז אם הילדים שלו הכיר את האישה, ש... זה, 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 רבי עקיבא עבר ס... סיבובים של סיבובים, בושות של באו עבר. רבי עקיבא קיבל באמונה, לעמוד עם חמור, בש, חמור בשוק ועליו עציצים, כדי שאשתו רצתה ללמד אותו. רק ללמד אותך שהיום צוחקים, מחר צוחקים, היום מדברים, מחר מדברים, עוד שבוע יפסיקו. ככה גם לך ללמוד בכיתה א', בגיל 40 לך לכיתה א'. יצחקו עליך ידעו סבא לומד בכיתה א', אבא בכיתה א'. יצחקו עליך יום, יומיים, שבוע, שבועיים, שבוע, בסוף אתה תהיה רבי עקיבא. רבי עקיבא לא היה גדול כמו אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה, מה חסר בו? אמונה! ועם כל הסיבות שמביאה הגמרא למה הוא כפר, אומרת הסיבה העיקרית עיקר הסיבה, גמרא החולין, מה כותבת? שאלישע בן אבויהם אחד הולך ביער, הולך לכיוון איזה ככה בית מדרש, הולך, עם ה... הולך, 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 פתאום מה רואה אלישע בן אבויה? רואה אב ובנו מטיילים להם, הולכים להם רק... הולכים להם ביער. פתאום רואה האבא עם הבן סולם ראוה, הסולם שלא היה עומד כמו שצריך, ורואה קן כן, על העץ. עכשיו, שילוח הקן אפשר לעשות רק במקום שיש הפקר. זה להלכה, היה אחד שהתיר לעשות שילוח הקן בביתו, היה מרן, היה מרן הקדוש, הרב חיים קניבסקי, היחיד שהתיר לנכדה שלו לעשות שילוח הקן אצלו בבית. היא ראתה קן, כן. היא ראתה הסיטואציה שעליה למדה ושמעה בבית רבות, אמרה לו, סבא, יש פה אפשרות לשילוח הקן, ילדה קטנה בת 12, 13, נכדה שלו, אמרה לו, סבא, אפשר? אמר לה, ודאי שכן. מישהו אמר לו, מחילה הרב, הרב אולי זקן. אולי הרב שכח להלכה, אי אפשר לעשות בבית פרטי, או במקום ששייך ל... לא, זה רק במקום שיש הפקר. ההלכה אומרת שילוח הכנסים עושים רע במקום שהוא מופקר. משהו ציבורי, לא שייך לאף אחד. מה של הציבור, משהו כמו... אמר למה הבית הזה שלי? הבית של הקדוש ברוך הוא, הבית שלי? אני לא מחשיב שהבית שלי. מבחינתי הבית לא שלי. יש כלא מתים שהבית שלהם, שלא שלהם, יהיה שלהם. זה שזה שלו אמר לא שלי. אמר, ובגלל שהוא לא שלי, ודאי שהוא הפקר. מותר שתעשה שילוח הקן. זה ראה את הסיטואציה. האבא אומר לבן, תעלה, תשלח את הקן, תברך. אחרי שתשלח ותזכה לשילוח הקן, תרד. וואי, וואי, מה קיימת? על שני המצוות האלה מה נאמר? על שתיהן נאמר אריכות ימים, ו... אה? ויטיב לך, ויטב לך, טוב לך, ייטב לך, הארכת ימים, והארכת, ואריכות, בשניהם, בשניהם אותם מילים. הארכת ימים, וטוב לך. בשניהם יהיה לך אריכות וטובה. פתאום אחרי שילוח הקן, הילד נופל מהסולם ומת. אלישע בן אבואה אומר, רגע, רגע, רגע. כל החיים דרשתי דרשה על שילוח הקן, שמי שמשלח, אה, יהיה לו טוב, יהיה לו אריכות, ומי שמכבד את ההורים, אה, יהיה לו אריכות ימים וחיים שכולו טוב. אומר, וזה עכשיו, שמע לאבא שלו, כיבד את אבא שלו, עשה את מה שאבא אמר, עשה את הציווי, שילח את הקן, קיים פעמיים את המצווה, שרק עליהם כתוב בתורת השכר. ופה שאני רואה שפעמיים הוא קיים, וכתוב על זה שכר, ההפך נעשה, הנה לא טוב, ואין אריכות ימים מת. אומרת הגמרא, יצא וכפר בתורה. למה אני הגעתי לזה? מה זה עולם הבא? מה זה הטוב והמטיב? עולם הבא זה עולם שכולו טוב. אין בורא. כשהגמרא אומרת על שני המצוות האלה, אריכות ויטב, זה לא לפה. אריכות, איפה זה אריכות? העולם הזה ארוך, או העולם הבא ארוך. אומרת הגמרא, אלף שנים בעיניך כיום. ימי שנותינו בהם שבעים, שמונים שנה. ימינו כצל עובר. באיזה עולם מדובר? זה. על העולם הבא מה נאמר? עולם שכולו טוב, חיי נצח. שמה יום אחד כמו אלף שנים כאן. זאת אומרת, פה שבעים שנה זה כמו חלום. הזוהר אומר, אדם, אדם נולד, יום אחד מתבגר, אחרי זה מזדקן, ואחרי זה חולה, ואחרי זה נפטר. ורגע לפני פטירתו, עוברים לו סרט חייו, נע, הוא רואה סרט נע של החיים שנגמרו לו, ונראה לו כחלם, כחלום. אתה עכשיו מתעורר מהחלום, החלום היה נראה לך ארוך, חוטפים אחריך, אתה רוטף אחריך, אהה, אתה מה זה, אתה שבי הנינג'ה, אתה נהיית לאונרדו. ואתה השתבח שמו לעד קופץ על הגגות, יורד, אה, מה זה? מה, השתבח, כי אתה, יש לנו, אני, יש לי בארגון מישהו השתבח שמו לעד, כל יום הוא מתקשר אליי להגיד לי איזה חלום הוא חלם. עכשיו, הוא מספר לי על החלום, אולי 40 דקות הוא גומר אותי. עכשיו, לצערי, זה מי שאני כל כך אוהב, הוא, זה הצלם שלי שעבר יעקב בנימינו, אל תוריד את זה בערכה שירד, זה. ראשי רב יעקב כל יום, אני אומר לכם, לא פרעה ולא יוסף, לא חלמו כמו יעקב חולם. עכשיו, הוא שיהיה בריא, אני לא יודע כמה זמן הוא חלם, מה שבטוח, 40 דקות סיפור חלום. כמה זמן החלום באמת? מחלוקת בין 4 שניות ל-7 שניות, זה זמן החלום. אז כולנו בטוחים שראינו 40 דקות סרט, ואומרים לך, זה 4 שניות, ככה זה החיים. החיים האלה, 70-80 שנה, זה סרט של ארבע דקות. זה עולם קצר. אלישע בן אבויה לא הבין את זה. עולם טוב זה לא עולם טוב. אין עולם יותר רשע ויותר שקרי. על מה דשקרא זה העולם הזה? עלה, עולם הפוך נאמר. עליונים תחתונים, תחתונים עליונים. מי שפה נראה לך צדיק, למעלה רשע גמור. ומי שנראה לך פה רשע גמור, שתבח שמו לאדס אל הקדוש ברוך הוא יודע כמה הוא צדיק. למה? אומר הבעל שם טוב, כל מי שמראה עצמו צדיק, ודאי לי שאינו צדיק. אבל זה שלא מראה עצמו, ספק אני אם לא צדיק גדולו. אז העולם הזה, זה עולם של רע, של רוע, של שקר, של זמני, של רגעי. אלישע בן אבויה לא הבין שהפסוקים האלה, על האריכות ועל ההטבה, זה על עולם שכולו ארוך וכולו טוב. שעתיד לתת הקדוש ברוך הוא שכר לאלה שיגיעו למעלה של זכאי חלק לעולם הבא, כמו שאומרת המשנה בסנהדרין. יש את אלה שאין להם חלק לעולם הבא, ויש את אלה שיש להם חלק לעולם הבא. אז למה אני אומר את זה? כי יש אנשים שבעולם הזה, אבישי, בעולם הזה זכו לעולם הבא. למה? הוא לא רואה רע. הוא רואה שהכל טוב. גם אם כואב לו, הוא מבין שזה לטובתי. איך אמר פעם רבי יחי, כתב את זה רבי יחי מקום מקומרנה, אומר לא מצופה מיהודי שעל הכאב יצחק, אלא מצופה לו שעל הכאב יחייך שהוא לטובה. אם עכשיו אני פגעו בי, אני לא אמור להיות לא מפגר, אני אמור להבין, נפגעתי, זה כואב לי, אבל זה לטובתי. אם קיבלתי מכה ביד, מה אני אגיד? <laughs> <laughs> לא, זה טמבל, זה צריך פסיכופת, זה פסיכולוג צמוד. זה חייב פסיכומט. כואב, אבל לטובתי. העולם הזה, צריך לדעת בו דבר אחד, הוא זמני. אם אתה מבין שהכל פה לטובה, סימן שאתה לא צריך לחכות לחיי העולם הבא. אתה חי בעולם הבא כבר, בעולם הזה. למה? אומר אבי נחמן, אתה כבר מברך, הטוב והמתים. אתה כל דבר אצלך הטוב והמתים. ואם הכל הטוב והמתים ואתה לא ראה רע? אשתבח שם מולד. זה מה שאומר רבי נחמן. כשאדם עושה מצווה בשמחה, זה סימן שליבו שלם לאלוקיו. איך אני יודע שאתה שלם, שאתה לעולם לא תיפול? שאתה מחזיק חזק? שאתה גם אם ידרסו אותך, אתה קם, כמו בסרטים. המצוירים דורסים מישהו, הוא כזה נהיה כמו פלקט, אחרי זה הפלקט קם, הוא ממשיך ללכת רגיל, נכון? אתה יכול לחיות כמו בסרטים המצוירים. ידרכו, ידרכו עליך, ואתה חי. מי אמר את זה? דוד המלך. ונפשי כעפר לכל תהיה. אומר דוד לקדוש ברוך הוא, אבא, דבר אחד אני מבקש לך להיות, כמו האדמה. מה, אתה משוגע, דוד? למה אתה צריך להיות כמו האדמה? אבא, מה יש באדמה? תראה את האדמה, אבא, תסתכל כפרה עליך, אבא. האדמה הזאת דורכים עליה, רומסים אותה, חופרים בה שוברים אותה לגמרי, יורקים עליה, אפילו נקברים בה. האדמה הזאת, מה לא עושים בה? מתעללים בה, משחקים בה, ארגז חולות, זורקים בוץ אחד על השני. האדמה הזאת, דורכים עליה, רומסים אותה, עוקרים, חורשים, מה לא עושים באדמה? אבא, נפשי כעפר לכל תהיה. גם אני יורקים עליי, גם אני רומסים אותי, גם אני דורכים עליי, גם אני, גם אני, גם אני עובר ביזיונות. גם אני חופרים בי, עושים בורות בי, גומרים אותי, אבא. אבל בסוף אני מבקש לך, אבא, אני רוצה להיות כמו האדמה הזאת. למה? כי האדמה הזאת, ישתבח שמולד, מצמיחה פירות וירקות, מוציאה גז ונפט, מוציאה יהלום, זהב, כסף, נחושת, מוציאה בטונים, אבני שיש, האדמה הזאת מוציאה כותנה ומוציאה את הפירות, הכל היא מוציאה. עם האדמה, הלוואי אני אהיה כמוה. ונפשי ונפ... כעפר. לא כל תהיה. תן לי להיות כמו אדם, האבא. תן לי, אני, אני עובר מה שהיא עוברת, לפחות תן לי את השכר שאני עוד יצמיח! אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה אתה מבקש, זה מה תהיה. <laughs> יש שם בית, ספר ראשון, בבית חילוני, אם יש לו ספר תורני אחד, זה תהילים. <laughs> <laughs> רבי נחמן מעיד בליקודי מורן, לא זזתי בחיים שלי בלי ספר תהילים בכיס. ספר תהילים צמוד אצלי. תהילה לדוד. איש... <laughs> לכן אדם צריך לדעת. ללמד, אני לא באתי ללמד אתכם להיות בשמחה. חס שלום שלא תבינו. לא באתי ללמד אתכם להיות בשמחה, אני מלמד את עצמי כל יום, כן? אני לא בא להתנסות עליכם להיות בשמחה. אני לא מאמין באלה שהם אומרים לך שהם שמחים תמיד. אני לא מאמין בזה. אני מאמין באלה שהם שמחים ושותקים. כי מי ששמח באמת הוא לא מאיר. אני מעיד, אני שמח כל היום. לא, לא. שמחה זה פנימיות. שמחה זה פנימיות. אני מכין שיעור לא קשור להיום. איפה, איפה, איפה שמו את הלוחות של הברית? באיזה מקום? איפה הם היו לוחות הברית? איפה? ארון עץ. איך הוא היה נראה מבחוץ? איזה ציפוי? בפנים! החלק הפנימי של אהרון! הבן שלי, ליאור כפרה עליו, וליעד עברו את המבחנים האלה בנר שמואל. הבן של הרב קנייבסקי בחן אותם. ואני לא אשכח שהבן שלי, ליאור, וגם ליעד ענו על לא אותה תשובה בהפרש של שלוש שנים. שציפוי אהרון מבפנים היה זהב טהור! טוב, למה אתה לא עושה מבחוץ תפארת? למה אם בחוץ זה נראה ככה, בפנים זה זהב? הרי את הבפנים לא רואים. למה אתה משקיע בבפנים? אומר הקדוש ברוך הוא, כי מי שזהב באמת רק אם הוא זהב בפנים. לא שווה זהב בחוץ, שווה זהב בפנים. נכון, לא רואים, אבל העיקר זהב בפנים. אם אתה זהב בפנים, זה העיקר של החיים. אדם צריך להיות בשמחה, מה זה לא בשמחה? זה גם אם קשה לך, ואתה מדבר על הקושי שלך, בסוף אתה שמח. לכן, איך אתה יודע להגיד, זה ישלם עם השם, זה אף פעם לא יכפר בהשם. זה תמיד יהיה בתשובה. זה, את הכיפה, זה לא יורד עוד מאה שנה. עד הקבר, ירצה להיקבר עם הכיפה? אם אתה רואה אותו, יוצא לשיעור תורה והוא שמח. הבחן את עצמך. אם אתה רואה שאתה עושה מצווה ואתה לא שלם בה, דע לך, אתה לא שלם עם השם. אתה צריך להתחזק במעלת השמחה, במעלת אירת שמיים. למה פתאום אתה מניח תפילין ואתה מבואס? מה, עוד פעם התפילין? מה אני אתן לי השתי קוביות האלה? נו, no, מה עכשיו אני? מה אני? מתחיל להכיל את עצמני, תראה, הרצח רצחו את האורים עם תפילין, מה אני? עזוב. אתה רואה שאתה לא שלם? אתה לא שלם, סימן שיש לך פגם בקרבה לקדוש ברוך הוא. אתה רואה, בן אדם, אין לו מה לאכול. אני מניח תפילין, אבא, איזה טוב אתה. לבד עם עצמו, בלי הצגות, לא עושה חרטות בבית כנסת, להראות לכולם, אני איזה חסיד עם פאות. אבא, אתה יודע, חיים שלי, אבא, אני כל כך אוהב אותך, אין לי מה לאכול, אבל צורק תמינין יש לי, אבא, כפרה עליך. מה אני, שמחה יש לו, אתה אומר, זה? זה מחר חס ושלום יקבור ילד ויחייך. ויש לו שלמות בעבודת השם. איך אתה מגלה שלמות? עושה מצווה מתוך שמחה. תדעו לכם, רק על מעלת השמחה. א', אפשר שיעור שלם. הרי מה המטרה של העולם? להיות שמח. איך מגלים שאתה שמח אם אתה עושה הכל בשלמות? אתה בא עכשיו, נותן צדקה למישהו. אתה נתת לו, אחרי שנתת לו, הלב שלך שמח? דע לך שאתה שלם עם השם במצווה הזאת. דע לך, אתה יכול לסמן וי, צדקה, אני והשם ביחד. אתה מניח תפילין עכשיו בשמחה, לא משנה מה אתה עובר, עברת את בוקר קשה. האישה קמה עליך בזה, אתה לא, ואתה, ואתה... נשמה צודקת, אני ואני, זוזי, יש לי פה זוג יותר חשוב מהזוג שלנו. יש בו זוג חשוב, מניח תפילין. אומר לו, לא, שומע שום דבר, נשמה, אני עכשיו עם תפילין אני. אני עם תפילין. <laughs> צא מהבית, לך לב, תניח תפילין, תהנה. תהיה שלם השם. אתה לא שלם השם, אתה, אתה חצוי. אתה והשם לא, לא קרובים. <אכן> לכן ממשיך רבי נחמן ואומר, מחמת שמחה נפתח הלב. מתי אדם נפתח לו הלב <עליו> שהוא שמח? איך אתה יודע שאדם עכשיו, הלב שלו נפתח? שמחה. תראו, יש ספר, שכחתי את השם שלו, הוא נקרא משהו על היין, משהו, וה... משהו לא זוכר את השם של הספר ככה, אני בצעירותי, שחזרתי בתשובה בהתחלה לפני 14-15 שנה, קראתי את הספר הזה, אני זוכר, זה היה ספר ככה, שככה קיבלנו אותו בזיכוי הרבים בכולל. קונטרסט כזה, קונטרסט על ההלכות, על יין נסח וכל העניין של היין שחר והאם מותר לשתות, אסור לשתות, מתי מותר, מתי אסור על רבנים שלא היו יוצאים לשיעור תורה בלי כוס יין לפני לא, זה לא עכשיו ככה, היו רבנים שהיו סודות גנוזים שותים יין ועל הגמרא במגילה שם ועל זרע זרע, ושחטה, והוא שחט אותו ולמה שחט? ושתה מזה, מהלכים יפים ככה בקונטרסט הזה ואחד המהלכים היחי הכי הכי יפים היו בקונטרסט זה שאדם רע, שותה יין, מה כתוב? נכנס יין, יוצא מה? סוד. גימטריה ס' ו' ד', זאתה גימטריה י', י', נון. שבעים. אז אומרת הגמרא, יש גם עניין של השבעים, למה זה שבעים? כי כמו ש... לא, לא, לא נכנס ניכנס לזה עכשיו. ואז הוא מביא שם מהלך יפה. הוא מביא אחד המהלכים הכי ישתבח שמו. הוא אומר, איך היו פעם משקים בן אדם לגלות אותו? היו משקים אותו ביין. לכן אסור לארח גוי ולתת לו לשתות שיכר. למה? הראש שלו ישר, מתוך עשרה קווין של זנות לעולם, תשעה ירדו, לא עלינו אצלהם. גוי אתה משקה אותו ביין, הדבר הראשון שהוא רוצה ועושה, זה שישו ושמחו, השתבח שמחה לעד. אז הוא מביא שם מהלך יפה ככה, כי תראו ככה מה הוא כותב. מחמת שמחה נפתח עליהם. איך היה פעם, איך היו פעם בוחנים אדם? נותנים לו לשתות שיכר. כוס יין. והיו רואים על מה הוא מתחיל לדבר, מה הוא מתחיל להגיד. בוא נראה אותו. מבזה, מקלל, מתגאה, משתחצן. אני יש לי, ואני הסקתי, ואני... אה, אני מסעת לה, אבל אני איש ואני בסוד לא זומך, אבינו, אל תראו אותי ככה, אני פירקתי את ההוא. והוא חייב לביתה, נצד יגור לך, ואתה מגלה ביין, אתה מגלה גאהבתן, עבריין שרוח, אתה עוד שנייה מקיא עליו בלי שתית. מה היו עושים רבותינו? משקים את האדם ביין לראות מה יש בליבו. למה? איזה איבר, אומר הקונטרסט, רק את השם שלו, זה... שני פח שמו ימחל לי, אני אומר את זה בשמו. בא להם, חבר כותב, איזה איבר מתיז יין, מתיז דם וצבע היין? הלב! כשאדם שותה יין, זה יורד לו לקיבה, עולה לו לראש, אבל פותח את הלב. אם הוא רשע, נפתח ליבו לרע. אם הוא צדיק, נפתח ליבו לטוב. אם הוא רחמן, הוא מרחם יותר. אם הוא אוהב, הוא אוהב יותר. מי מגלה את זה? היין. אומר רבי נחמן, מחמת שמחה נפתח הלב. מה קורה ביין? יין ישמח לבב אנוש. אישה <laughs> לא חור בראש, אבל... אבל יין ישמח לבב אנוש. <laughs> לכן כשאתה רואה אדם שנכנס לשמחה, מה נפתח לו? הלב. תראה אדם יושב בחפלה, אדם שמח, לא משנה מה הסיבה, שמח רבנו, הרב יואל. שמח, ואני מאחל לך, ולכולנו פה, שתמיד נהיה בשמחה בקדושה ובטהרה. ואדם שמח, מבסוט, ומבסוט, ושמח, פתאום אתה בא אליו, רבנו, שאומר, יש פה איזה ילדה צריכה עזרה, אין לה אוכל לשבת. מה הוא אומר לך? מה אתה מדבר? שטויות, מה זה לא? מה יש לי כך? T'sh. מה זה זה? חבילה, שטויות, הוא אומר לך. מה קרה? נפתח לו הלב. מה היה לו? שמחה. אומר רבי נחמן, מחמת שמחה? נפתח הלב. אדם רוצה לפתוח את הלב. אתם יודעים, יש מושג ברפואה נקרא ניתוח לב פתוח. למה זה נקרא ניתוח לב פתוח? מי יודע להגיד לי? לא הבנתי. הלב היה סגור? לא, אני רוצה להבין את המושג הרפואי, אני לא דוקטור. אי hey, על חיים שלי, מה? מה זה ניתוח לב פתוח? הכוונה שפותחים את הגוף ומנתחים את הלב, נכון? זאת אומרת, מה קרה? הייתה שם סתימת עורקים, היה שם חסימה, עושים צנתור. רבי יצחק, לא עלינו. מה זה, עושים ניתוח לב פתוח. אומר רבי נחמן, יש לי את הספר עם הפירוש של זה. אומר רבי נחמן, ומי שליבו שמח, ליבו פתוח תמיד, ואינו צריך לדאוג לאיבר שממנו תוצאות חיים זה הלב. אדם בשמחה אין מצב לקבל דום לב. אין מצב יפסיק הלב. למה? הוא שמח. מה עושה השמחה? גורם ללב לעבוד חופשי, לעבוד טוב, לעבוד בצורה פתוחה. אדם עצוב, הלב שלו מת. אדם עצוב בצער, מת. אדם עצוב, דום לב. אדם בכעס, כ... כעס, עצבים, התקף לב. אדם לא שמח, הלך הלב. כי כל ה... מטרה של העולם זה להיות שמח, להיות בריא. אדם לא בריא, לא שמח. אדם חולה, מה... גמור. איך אתה תהיה שמח? פתח את הלב! איך פותחים את הלב? תהיה בשמחה. לכן אני לא בא ללמד אתכם איך להיות בשמחה. ירושלים, אהובים שלי. אני לא בא ללמד אתכם עכשיו, בואו תלמדו ממני איך להיות שמח. לא אמרתי את זה, זה שקר. אני רק אומר לכם אחרי השיעור, לכו ותלמדו, אם אתם רואים ביוטיוב, אם אתם רואים בלא יודע, בכל האתר ואתר. יש לכם ספרים, יש לכם השתפכות הנפש, יש לכם ספר המידות, ליקוטי מוהר"ן, שער השמחה, אורחות צדיקים, מסילת ישרים, ספרי מוסר, רבנו יונה, שערי תשובה, חובות הלבבות. לך, תתחיל להגיד לעצמך, אני רוצה להתחיל ללמוד איך להיות אדם שמח. אני רוצה ללמוד... בסדר, הבנתי מרת שמחה, איך אני הופך את עצמי לאדם שמח, איך אני לא נותן לאנשים להפיל אותי יותר. אני אומר לכם את זה על בשרי, על בשרי אני אומר לכם, קשה להיות בשמחה תמיד, אבל זה מצווה גדולה להיות בשמחה. להיות בשמחה, אומר רבי נחמן, תמיד. למה? אדם שהוא שמח, הוא כבר עושה מצווה. אנשים עוברים קשיים, אנשים עוברים תהפוכות נפש. אנשים זקנים, אנשים, החיים האלה, שרטו אותם, שרפו אותם, דרסו אותם. איך עוברים את כל זה? אתמול דרשתי דרשה ברחובות. עלה תקציר של זה היום, איזה 21 דקות, תקצירון. אמרתי להם, העולם נהיה רע, רבי יצחק, העולם נהיה רע. ירד רוע לעולם שלא היה נשמע ולא היה נשמע כדוגמתו. ירד כזה רוע לעולם. שאנשים שנתת להם את החיים שלך, הם אלה שלוקחים לך את החיים. אנשים שנתת להם את הכל, הם אלה שהורסים אותך. אנשים שהקדשת להם, קנית להם, עשתה למען הם אלה שבסוף גומרים אותך. נהיה כזה רוע שלא נברא, זה רוע שרק השטן הוריד אותו בכבודו ובעצמו, לתוך נפשות בני אדם. ועם כזה רוע שעוברים היום, אני אומר, איך נעבור את הרוע הזה? איך אפשר לעבור? רוע שסבא אומר לנכד שלו, אתה כלום בעיניי, אני לא מחשיב אותך. אתה בא, זה בעיה שלך. ילד מגיל קטן עובר את זה בנפש. ילד שדוד שלו אומר לו, אתה שחקן טניס ממך, לא היא, אתה אין לך יד, אתה לא כישרוני, אתה סתם, אחיך יותר טוב ממך. חבל שאתה הולך לאימון, כנס, כנס הביתה. הוא מגיל קטן, מגיל 15, מיואש מלהיות שחקן טניס. אדם שעובר, שאימא שלו מתעללת בו, שאבא שלו מכה אותו. אדם שעובר, שהיה לי בחור, אימץ, אימץ ילד. אחרי שנים שאימץ אותו, הוא נתן לו בעיטות ברגליים. הילד בא לחנך אותו, אמר לו, אני אסביר לך משטרה, תיזהר. ליד שכנים. קרא לו סמרט... איזה דברים אנשים עוברים. איך, איך עוברים את זה? אני לא יודע איך עוברים את זה. איך עוברים את כל זה? איך אבא שגידל ילד בבית, שאף אחד לא רצה אותו, בועט בו. אומר לו, אני אסביר לך משטרה, תיזהר ממני. אני... הסמרטוט של אשתך, אומר לו. גידל אותך אבא שאף אחד לא רצה אותך. איך אדם יכול לעבור את זה? בן אדם שלקח לחבר שלו שלא יסגרו לו עסק. לקח לו 200 אלף עם מלווה בריבית, אמר לו חודשיים נותן לך כי חודשיים בלי ריבית. אחרי זה לא תשלם את תשלם ריבית. אמר בשביל אח שלי שלא העסק לא ייסגר, אני אתן. הצלתי לו את העסק. ההוא לא רק שיצא לעסק, לא רק שיציל את העסק, לא יחזיר לו את העסק, לא עונה לו. אומר לו, לא, לא מעניין, לא, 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 תסתדר לבד. לקח את הבעיה שלך. איזה רוע. איזה רוע! איזה רוע! תספר לי איזה אחיין שלדוד שלו, מיגל קטן עזר לו, כך, כך, כך. פעם אחת אמר לו, כרגע אין לי. אמר לו, אין לך מרצדס בחוץ ואין לך לתת לי 4-5 אלף שקל, יא נוכל. אתה אחיין אתה, את הדם שלי, אתה לא דם אתה. הוא אומר לי, אני כל החיים עזרתי לו. פעם אחת לא עזרתי לו, ככה, ככה פגע בי. אני לא יודע, אנשים עוברים פה את ה... חולי. יש לי בחור, סיפר לי, אומר לי, עכשיו, דין היה איתי בשיעור, אחרי אור יהודה. סיפרתי את זה אתמול. בא לי בחור שאבא שלו, אבא החתן, החם שלו אמר לו, עוד פעם אתה תיכנס לבית, אתה מת, תיזהר. יום אחרי האירוסים, עוד חודש חתונה. אמר לבא שלו, זהו, אני, אהוד תפטי את החתונה מיד. אמר לו, אבא, מה הוא עשה? אני קלטתי אותו אתמול, ניסה להתחיל עם אמא שלך. חמתו לא מתבייש, מתחיל איתה. אשתי, תעיפי, תעיפי אותו, תזהרי. חודש לפני מוכר, עמד מולי בחר, אמרתי לו, צדיק, מה אתה בוכה? תגיד תודה שזה לא קרה אחרי שיש לך ילדים, אתה יודע מה זה להתגרש עם ילדים? זה למות. אתה יודע מה זה לחיות בלי ילדים, שאתה אוהב אותם וכל החיים השקעת בהם זה למות, זה מה שאתה רוצה? מחר היה אומר שגם עשת מעשה איתה. אחרי שאתה נשוי ובנית בית וילדים, כל החיים השקעת, הלכו לך 20-30 שנה ככה לחינם, על תסביך של מישהו תגיד עוד הרבה, שהם הצילו אותך היום ולא מחר. מה אתה בוכה? אנשים עוברים תהפוכות נפש, אנשים עוברים... איך הם יעברו את זה? איך עוברים את זה? יש פה בנות בשיעור מתחננות שאבא שלהם ירים טלפון. בנות בשיעור פה נמצאות. מתחננות שאבא שלהם ירים שיחת טלפון. טלפון. להגיד להם, שלום, ביתי. מתחננות שזה יקרה. אולי כבר יתייאשו. משיחה לשיחה איתם הם כבר יתייאשו מסכנות. עכשיו אני בדרך לכאן שיחת טלפון, עכשיו! עכשיו שאני בדרך לפה שיחת טלפון, השם עדי. עכשיו בדרך לכאן וכאן שיחת טלפון, מישהי התקשרה אליי, אומרת לי, ויתרתי לו על המזונות, לא רוצה מזונות. ויתרתי לו על הבגידה. ויתרתי לו רק שיגיד מזל טוב לבן שלו. גם את זה הוא לא אומר. מה אנשים עוברים? איך הם עוברים את זה? אבא שמשפיל את הבן שלו בשולחן כל שבת. איך אתה יכול לעבור את זה בתור ילד? בחור יצא עם איזה אישה כמה שנים, עשתה לו רע, עזב אותה, הביא מישהי, עושה לו רק טוב. יושבות בשולחן גיסות, שמלגלגות עליה, צוחקות עליה, לא מדברות איתה, אורסות אותה, והוא אומר, רבא, קרבנו, זאת עשתה לי רע, אוהבים אותה. זאת עושה לי טוב, לא סובלים אותה. איפה הצדק? איך עוברים את זה? אנשים עוברים בשוק... שגעת. כמה אפשר? איך עוברים את זה? אמונה! קשה, אבל אמונה. אם אין אמונה, אתה מת. אם אתה לא מחזיק באמונה ואתה לא משמח את עצמך, ואתה דואג לעצמך להיות בשמחה, אתה כפוט, אתה מת. אתה תיגיע, תהיה כמו חצי דור. חצי דור, כדורים, תרופות, פסיכולוגים, התאבדויות. אתה מת. זה הדור שהכי צריך את השיעורים האלה, אמונה, שמחה. הנה אבא יושב פה, רבותיי. אבא קובר ילד, זה לא, זה לא דרך טבע. אבא קובר ילד, זה העונש הכי קשה בעולם. ילד קובר אבא אחרי שבוע, שבועיים, כבר משחקת רגל. כבר מתכנן את הטיסה הבאה לחו"ל. כבר מחכה לחזור לאירועים המעורבים. אבא קובר ילד לא יכול, זה לא אותו בן אדם, נגמר, עד שהוא לא מת, הוא מת. הוא מת שהוא חי. איך עוברים את זה? איך עוברים את זה? מתחזקים באמונה. איך, איך מתחזקים באמונה? מתחזקים בשמחה. כי ברכו... ב... ב, ב ברבות השמחה נתחזק כוח השכלי והמאכל והמשתה הם סיבה גדולה לשמחת הלב ולהרחיק עצבות הדאגות. זה כבר שיעור אחר, זה כבר לא, אני לא רוצה להמשיך. אתה רוצה לשמוח? פגש עם חבר לאיזה סעודה טובה, זה משמח. פגש עם איזה חבר לאיזה שתייה טובה, זה משמח. זה כבר שיטה, זה כבר לומדים עכשיו לא להיות שמח. אני פשוט רציתי לגעת בנקודה היום חשובה. רציתי לגעת בנקודה מאוד חשובה, אוהבים של ירושלים. הר חומה. חשוב לי, אני שומע את הציבור מה עובר, אני שומע מה אנשים עוברים. אני כבר אמרתי היום, אמרתי היום כבר לחבר'ה בארגון שלי. אברהם, אברהם, מה אתמול סיפרת בערב? שמה אמרתי לך פעם ראשונה? מה אמרתי לך אתמול פעם, שלשום? מה אמרתי לך פעם ראשונה אחרי תשע שנים שאנחנו בזיכוי רבים? מה פעם ראשונה אמרתי לך? תגיד, אני לא מתבייש. אל תבייש, תגיד. אני מפחד שזה רק ההתחלה של הרוע. אני אמרתי לו, זה רק ההתחלה של הרוע. מה שאתה שומע זה ההתחלה של הרוע, אנשים איבדו את זה. ואז אמר לי, טוב רבנו, יש לי משהו לדבר איתך לגבי חאג', חד... מה אמרתי לך? לא אני לא רוצה לשמוע יותר, אברהם. אני לא יכול לשמוע יותר, מחילה. ההוא בגד באי, ההיא בגדה באו, ההוא לקח זרק את הזה, אני... אברהם, עד היום שמעתי, מה יכולתי עניתי, אני, נשמה. אני, אני, אני עכשיו, אם אני, אם אני עכשיו, בימים האלה, לא מפסיק לשמוע, אני מפסיק להתקיים. אני לא יכול יותר. פעם ראשונה. אמרתי לו, רבי אברהם, צדיק שלי, אני מבקש שלך לא לפנות אליי עם שיחות, לא להפנות אליי שיחות, למה אני אעזור, אם אני אעזור לעוד אחד, כבר לא יהיה מי שיעזור לי. אני לא מסוגל יותר. אני לא מכיל את זה יותר. אברהם היה? איך אמרת אתמול בשולחן בראשון? זה פעם ראשונה שאני שומע מהרב דברים כאלה. שהרב יגיד לי, לא רוצה לשמוע, לא יכול, לא שלא רוצה. אבישי, חיים שלי, לא יכול לשמוע יותר. לא מסוגל. אתה <toddiam>, יודע, זה הכוס. אני הגיע לי פה עד המים, עד הסוף. עכשיו, סטימו טיפה, זה ישפך. אני כבר לא מסוגל לשמוע. אני לא יכול יותר. אין, הנפש שלי לא מכילה יותר, אני מודה. אני כמה פעמים שוקל לצאת לאיזה חופשה, אני שוקל לצאת, אבל אני שומע עוד אחד, נפטר לו לא הבן, נפטר לו אבא. אני אומר, מה, אני לא אבוא, מה, אני לא אשא, מה, אני לא אעשה? מה, החיים שלי זה זיכוי רבים. אני אוהב כל רגע, ו... אני היום, הייתי גמור במיטה, לא, יומיים לא מרגיש טוב. יומיים, שלושה, אני כבר, ממוצאי שבת אני שוכב במיטה. אני קם רק לשיעורי ת לומד במיטה, קם לשיעורי תורה, לא קם מהמיטה. אני בדרך לשיעור תורה שעתיים וחצי, שלוש נסיעה. אתמול באתי לירושלים, אתמול זה היה, שלשום, שלשום. באתי לירושלים שעתיים וארבעים דקות. הלכתי לקבר שמואל הנביא, חיכיתי עד שהחתן והבת שלי יתעוררו לחיים. אחר כך באתי לשיעור תורה במעלה אדומים. אחרי מעלה אדומים עליתי אליהם פה חמישים דקות נסיעה. מהם, שישי, חמישים דקות נסיעה, אור יהודה שיעור. מודה, אני אצאת לשיעור תורה, זה השמחה שבלב שלי. אני, אני אוהב את זה, אני, אני אוהב את הקהל, אני אוהב את העם שלי, אני אוהב את זה. אבל לשמוע את הצורה, אני כבר לא מסוגל. הם לא זה לא נגמר. לכן אני מציע לכם, עצה, עצה מהלב שלי, עצה לבבית שבלבבית שבלבבית. מהלב שלי. לכו אחרי השיעור הזה, אהובים שלי. לכו תלמדו אמונה. לכו. תלמדו איך לחזק את הנפש שלכם בשמחה. לכו תלמדו על מהלת השמחה, איך לשמוח, להס כי שמחה זה רפואה גדולה. שמחה זה רפואה שלמה. שמחה זה תכלית הבריאה, תכלית היותך יהודי בעולם הזה. שמחה. שמח, תשמח. ראים אהובים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמח. הוא מבקש מאיתנו, אל תסבלו. אם באים יסורים, קבל באהבה. אבל זה שאתה לבד עם עצמך סתם מתייסר, זה כבר בחירה מטומטמת שלך. תתחיל לשמח. תתחיל לשמח את עצמך. תסתכל על המראה ותגיד, הגענו לדור שאם אין מי שידאג לו, אף אחד לא ידאג לו. ותבין שזה אתה לעצמך. זה אומר רבי נחמן, לא אני כותב את זה. תקיע למראה, תגיד, אין מי שידאג לו, תתחיל לדאוג לו. תדאג לכולם, מה איתו? תתחיל לדאוג לו, לזה במראה. לך, קנה ספרים על שמחת חיים, על שמחה יהודית אמיתית. על אמונה, תתחיל להתחזק. תתחיל לחזק את עצמך. יש אדם, הולך לעשות שרירים כדי להרים משקולות. בא לו ניסיון קטן, ומתפנצ'ר. לך, לך תתחיל להרים ספרי אמונה, שיעורי אמונה. כל מה שיעבור לידך, אפילו שרירי, אתה תפנצ'ר אותו עם הכוח שיש בך. דוד המלך היה קטן, פינצ'ר גוליית גדול, באיזה כוח? אמונה ושמחה. מיכל בת שאול עוברת, רואה אותו רוקד. אומר לו, תגיד לי, יא טמבל, יא משוגע, יא ברסלב, יא חולה. כל העולם רודף אחריך, היי! והוא שמח. ואת המשוגע, החולה, הפסיכופת! דרך עדן החלון מסתכלת ואומרת דוד זה השתגע אבדתו. אומרת הגמרא לא אבדתו, רק אמר אם מעציבים אותי ואני אהיה עצוב לי אני אדיר נצחק אם אני אאבד את השם, אני אאבד את השם, אני אאבד את השם, אני אאבד אותו? בשביל מי? בשביל פלוני? בשביל העצה של האור? בשביל גמי של אשר בטחתי בו, אוכל לחמי גדיל עליי? היקב? ידעתי לו אוכל ושתייה ובית והכל והוא בסוף בא זורק עליי בלוקי, אני בגללו בגדולה נבקע? אבדו! אמרה משוגע זכה דוד למלוכה זכתה בת שאול שחסוכת בנימי מחלוקת אם נפטרו ילדיה וחיה, או לא הצליחה לא להתבנים בכלל איך אמר פעם אש, מישהו? אמר אין לי בעיה שיחשבו שאני משוגע כל עוד אני שמח אני מעדיף להיחשב משוגע אבל שמח מאשר להיחשב בריא אבל עצוב. תן <laughs> לי להיות שמח שיחשבו שאני משוגע מאשר שיגידו נורמלי אבל עצוב. <laughs> לא רוצה. הרב יואל, השם יברך אתכם. אני ממש מודה לכם על הזכות לשבת פה, בכיסא שלכם. אני מצטער שאני יושב פה ואתה כאן כרגע. אני מבקש מחילה, וכל מה שאמרתי שותך, היה ברשותך, היה הודות לך, לענבה שבך, לאיש המתוק שבך, לזה שקיבלת אותי והגעת לכאן, והיית צריך לצאת כבר אחרי עשר דקות, אבל נשארת. אני מבקש מחילה על האיחור של השיעור שלך שאתה מאחר בגללי, yeah. ואני מודה לך. מודה לך באמת בהודיה ובהוקרה ובתודה גדולה על שכיבדת איש קטן כמוני. לשבת, לשמוע אותי, גם שדיברתי שטויות, בכל זאת ישבת וחייכת. ואני רוצה פה להגיד לאבא של יואב הצדיק, המתוק, האיש המיוחד הזה, שהיה מהראשונים שעברתי כאן, וישב שם בפינה, כאן ישב ממול ככה, איש שניכר עליו יראת שמיים, ניכר עליו איש טוב, שהשם ייתן לך בטוב שלך, לב טוב. שיתקיים בך פסוק לב טהור ברע לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי שתדעו בשורות טובות, שועות ונחמות שלא תדעו צער, שניפגש פעם הבא רק בשמחות ושנרקוד ביחד בביאת משיח עם הבן הצדיק שיהיה זכותו מגנה מצלה על כולנו פה בירושלים אמן ואמן. קהל קדוש, מקווה שהתחזקנו קצת מקווה שהסכלנו בשיעור הזה התחזקנו קצת צדיקות, כן? אחים שלי, התחזקנו קצת? כן, השתבח שם הולד. אני מודה לכם. מודה לכם שישבתם, הייתם, הקשבתם לי. אני מודה לכם ל... לזה שנשארתם להקשיב מה צריך ללמוד בחיים. לא ממני, אלא את מה שרבי נחמן אמר. לך תלמד להיות שמח. כי שמחה, יש לה את כל הפתרונות לכל הצרות והצבויות. כי אם תחזיק באמונה, אתה תהיה שמח. ואם תהיה שמח... הלב הזה יהיה רוקד ושלב, כשאנשים רוקדים, בלב בוכים, כשאנשים בבית יושבים, בלב שמחים. איזה שמחה יש להם כל החיים. אני מכיר אנשים בקורונה, בשבועיים סגר, תודה רבה להשם. אני מכיר כאלה, רצו להתאבד. מה, אי אפשר לצאת? אז לא הייתה לך שמחה אמיתית. הייתה לך שמחה תלויה בדבר. מה זה שמחה אמיתית? שים אותי חס ושלום בבית סוהר. ואני שמח. למה? אומר רבי נחמן, כי אם השם איתי בכל מקום, אז זה מה אני עצוב? אז שיעור כולו לעילוי נשמתו, שזכותו תגיד מה עלינו, יואב בן חסיבה חמיסה, חמיסה, תמר. חמיסה תמר. יואב בן חמיסה תמר. הקדוש ברוך הוא, ודאי לי שהניח אותו ליד כיסא הכבוד, ויזכה לקום בתחיית המתים, ונזכה איתו ביחד להלך ולקבל פני משיח. ולהיות בסעודת משיח, שנזכה בעזרת השם, לראות גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לירושלים, להר חומה, לכל מקום, בבית, בבית כנסת, אני אתן לו מספר טלפון, יכול להזמין שיעור תורה ב-0529771033, אני אחזור למי שרוצה, על המספר להזמנת שיעור, 052997 7 10 אני בירושלים שוב, לדעתי עוד שבוע, שבועיים בקרוב. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה, יש לנו קבוצה חדשה של וואטסאפ. אני מאמין שחלקכם כבר קיבל היום עדכון שיש פה שיעור למי שמצורף. זו קבוצה בת שבועיים שלוש, לא יותר, חדשה לגברים ונשים בנפרד. המספר של הקבוצה להצטרפות, אפשר לשלוח לשם הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר. זכר או נקבה, ויצרפו אתכם כבר אוטומטית. ישלחו לכם הצטרפות, תלחצו על הלינק, אתם תהיו מצורפים לקבוצה של עדכונים. לגבי איפה יש שיעור, מתי יש שיעור יוצא, הכל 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 שם. המספר הוא 050 להצטרפות, 9080-989. ירושלים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. יהיה ברוך רב המקום הזה. המקום הזה. האבא של יואב, המשפחה של יואב, המזמינים של השיעור, שכולנו ביחד תמיד, בקדושה ובטהרה, נשמח, נאמין, נעשה ונצליח. רבי חנניה בן הקשיאה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדימה.